נעסוק הפעם בסוף חייהם של כוכבים. זה אותו תחום, אותו שלב בסוף חיי כוכב שלא מובן תמיד עד הסוף, אבל מספק לנו תמונות מרהיבות. נתחיל אבל עם הסיום של חיי כוכב. הסיום הוא סוף הריאקציות הגרעיניות. למעשה השלב האחרון בחיי כוכב זה השלב שבו יש את הריאקציה הגרעינית האחרונה, וכשהכוכב לא יכול יותר להפיק אנרגיה על ידי ריאקציה גרעינית, הוא עובר שלבים נוספים, ועכשיו נדון בהם. כוכב כמו השמש הופך היום, כמו השמש, מימן להליום בליבה. בשלב הבא יהפוך מימן להליום בקליפה סביב הליבה. בשלב אחרי זה יהפוך הליום לפחמן וחמצן בליבה. והשלב הפעיל האחרון מבחינה גרעינית של השמש ייראה כפי שאנחנו רואים פה. במרכז הליבה פחמן וחמצן שנוצרו מהליום שלא עושים כלום. קליפה מסביב לזה, אנחנו רואים קליפה שפה היא בצבע כחול, שחור, סליחה, ששלושה גרעיני הליום הופכים לפחמן. פחמן יכול להתחבר עם גרעין הליום נוסף ולתת לנו חמצן. בקליפה הכחולה אנחנו רואים הליום שלא עובר שום תהליך, ובקליפה האדומה אנחנו רואים את האזור שבו מימן הופך להליום. כל האזור הזה שבו יש תהליכים גרעיניים במשותף נקרא ליבה. החלק הזה בשלב הזה של כוכב הוא קטן מאוד. גודלו 2-3 מאיות מגודל השמש היום. המעטפת לעומת זאת היא עצומה. לשמש גודל המעטפת יהיה פי 300, אולי רק פי 200 מגודל השמש היום. כוכבים קצת יותר כבדים מהשמש, שמתחילים את חייהם כבדים פי 2-3 מהשמש, יכולים להגיע לגודל של פי 500 מהשמש. כלומר, יש לנו ליבה קטנה שבה יש ריאקציות גרעיניות, ומעטפת עצומה שבה לא מתרחש כל תהליך גרעיני. אלא שהשלב הזה לא מחזיק הרבה זמן מעמד, ואחרי מספר מיליוני שנים הוא מסתיים. כיצד הוא מסתיים? הוא מסתיים על ידי זה שהמעטפת נגמרת. חלק ממסת המעטפת הופך למסת ליבה, כאשר מימן מהמעטפת הופך להליום בליבה, ואחרי זה הליום לפחמן וחמצן. אבל החלק העיקרי מסולק על ידי רוח חזקה מאוד מפני הכוכב. הרוח הזאת מסלקת בסופו של דבר את כל המעטפת. מה שנותר לנו זה מה שהיה פעם ליבת הכוכב. ליבת הכוכב בשלב הזה כשהמעטפת כבר מסולקת היא חמה מאוד והיא נקראת ננס לבן. היא נראית לבנה כי היא חמה מאוד, 100,000 מעלות בחוץ. בפנים אנחנו מדברים על 100 מיליון מעלות. בחוץ זה 100,000 מעלות. הכוכב פולט הרבה אולטרה סגול ולעין הוא נראה לבן. אנחנו מכירים הרבה כוכבים כאלו בגלקסיה. הננס הלבן אין בו כבר ריאקציות גרעיניות. הוא פשוט מתקרר לנצח, הוא מתחיל חם מאוד, הוא פולט הרבה אור. מסביבו יש לנו את המעטפת שמתפשטת. פה יש לנו ציור סכמטי של ערפילית פלנטרית. אותו שלב שהננס הלבן עדיין חם ועדיין מאיר חזק מאוד. בעתיד הוא יאיר פחות חזק ויתקרר. בשלב הזה הוא מאיר פי 3,000 עד פי 6,000 מהשמש היום, והוא הרבה יותר חם. 100,000 מעלות בחוץ. הוא פולט הרבה קרינה אולטרה סגולית ואור נראה. הוא מחמם את המעטפת ל-10,000 מעלות. המעטפת הזאת מתרחקת מהכוכב. אחרי 100,000 שנה כבר לא רואים הרבה. אבל במשך 100,000 שנים יש לנו צורה מרהיבה של ערפילית פלנטרית. תחילה אבל בואו נתנבית בתיאור הסכמטי הזה. יש לנו ננס לבן קטן מאוד שהטלסקופ לא מבחין בו. הוא קטן מאוד, רק רואים נקודת אור. מסביב לננס הלבן יש גז דליל שלא מאיר. בכל אופן הוא לא מאיר בתחום הנראה. סביב לגז הדליל יש לנו קליפה עיקרית שהיא מאוד צפופה ומהירה מאוד חזק. בחוץ יותר יש לנו הילה של הערפילית הפלנטרית שהיא גז דליל יותר. כל הענן הזה, הקליפה העיקרית, ההילה וגם הגז דליל בפנים, הכל מתרחק מהננס הלבן. ואחרי 100,000 שנה נשאר רק הננס הלבן, והענן גז הזה שמתרחק, שבשלב הזה הוא נקרא ערפילית פלנטרית, הוא מתערבב עם הגז בחלל ויוצר ענני גז בחלל שמהם ייווצרו כוכבים חדשים. אבל זה לא הנושא שלנו היום. בואו עכשיו נראה מספר ערפיליות פלנטריות כפי שצולמו על ידי טלסקופ החלל על שם האבל. טלסקופ החלל שמאבל נמצא בגובה של 600 קילומטר
בערך מעל כדור הארץ. הוא נמצא בחלל כי על ידי כך אנחנו נמנעים מההפרעות של האטמוספירה. גם הגז עצמו, חנקן וחמצן, אבל בעיקר ענני מים ולחות שמפריעים לתצפית, מונעים איתנו תצפית חדה. פה אנחנו רואים, עוד פעם, את שקופית שעוסקת באותה ענני גז מתפשטים שנקראים ערפיליות פלנטריות. זה שירת הברבור של הכוכב. אחרי זה יישאר רק ננס לבן שהוא לא יפה מבחינת המראה, אבל יש בו הרבה פיזיקה מעניינת. אז נחזור. הרוח החזקה בשלב הענקים יוצרת ענן גז מתפשט, נשאר ננס לבן בפנים, חם מאוד, אך כבר אין בו ריאקציות גרעיניות, אבל הוא מחמם את הענן גז ל-10,000 מעלות, ענן גז הזה מאיר. הערה על התמונות שנראה בשקופיות הבאות. הצבעים מרהיבים, אבל הצבעים הם ממש לא אמיתיים. הצבעים האלו מבטאים איזה תכונות פיזיקליות שלא מעניינות אותנו כרגע, של ענן הגז. מה שמעניין אותנו זה הצורות. בדרך כלל רואים נקודה בהירה בפנים, שזה הננס הלבן. סביב הננס הלבן, הרבה פעמים רואים אזור שמאיר חלש יותר, שם נמצא הגז הדליל, ומסביב רואים את הצורות המרהיבות. תזכרו, זה לא שרטוט דו-מימדי, אנחנו רואים את כל הערפילית שהיא יצור תלת-מימדי. לכן כל נקודה מייצגת את כל הגז שנמצא לאורך קו הראייה, שזה מכיל אזורים שונים בערפילית. לכן התמונות האלו, על מנת להבין את הפיזיקה שלהם, חייבים להביא בחשבון שאלו גופים תלת-ממדיים. כרגע רק נהנה מהתמונות. אוקיי? אז אנחנו מדברים על ענני גז שהגודל שלהם הוא עשירית שנת אור עד שנת אור. זה משהו בגודל אופייני של פי כמה אלפים עד פי כמה עשרות אלפים מגודל מערכת השמש עד פלוטו. אז הנה תמונה, או שלוש תמונות, של שלוש ערפיליות שונות. נעבור הלאה, נראה עוד תמונות. פה אנחנו רואים ערפיליות, אנחנו עדיין בנושא של ערפיליות פלנטריות, פה אנחנו רואים ערפילית אחת. בואו נראה מה אנחנו רואים פה. עוד פעם, הצבעים פה לא אמיתיים. זה ערפילית פלנטרית שיש לה איזשהו שם שלא מעניין אותנו. מה אנחנו רואים? בצד ימין אנחנו רואים תמונה בלי עיבוד של צבעים. אלו צבעים אמיתיים, תמונה בשחור לבן. אנחנו רואים את כל הערפילית, אנחנו רואים את ההילה הגדולה. זה אותו דבר שנראה כדורי. שהוא מאיר די חלש. בפנים יש חלק שהוא צילום אחר, שהוא מאיר הרבה יותר חזק. אנחנו רואים את ההגדלה שלו בצד שמאל. כלומר, הצילום הצבעוני הוא הגדלה של החלק הפנימי של הצילום בצד ימין, הגדול יותר. בחלק הצבעוני אנחנו רואים בבירור את הננס הלבן, שהוא נראה פה נקודה לבנה חזקה במרכז. הקרניים שאתם רואים זה לא אמיתי, זה פשוט הפרעה בטלסקופ של האור בגלל שהוא כל כך חזק. מה שצריך להיות פה זה נקודה מאוד קטנה, שמאירה חזק מאוד. סביב הנקודה הלבנה, שזו הננס הלבן, רואים אזור שמאיר קצת יותר חלש, וסביבו רואים קליפה דקה שמאירה חזק. עוד יותר בחוץ אנחנו רואים איזשהו יצור אליפטי, כל זה בירוק, ובצד שמאל וימין אנחנו רואים נקודות אדומות. עוד פעם, הצבעים לא אמיתיים. נקודות האדומות האלו נפלטו מהננס הלבן עוד לפני כן, בשלב שהוא יצר את הערפילית. מה שאנחנו למעשה רואים זה הקצה של שני סילוני גז. לפעמים רואים סילוני גז בצורה חדה יותר. נסכם מה שאנחנו רואים פה. אנחנו רואים פה בצד ימין את כל הערפילית. החלק החיצוני הוא כדורי. זה הרוח שנפלטה בצורה כדורית, כמו שאנחנו מצפים מכוכב כדורי. אלא שבשלב האחרון של אותו ענק אדום שיצר את הערפילית, הרוח כבר לא הייתה כדורית. הייתה לו צורה אליפטית, וגם נפלטו שני סילוני גז. תזכרו, החלק הקרוב יותר לננס הלבן נפלט בשלב מאוחר יותר. בואו נציג עוד דוגמאות כאלו. פה אנחנו רואים תמונה אחת שנקרא ערפילית עין החתול. בחלק הפנימי רואים נקודה, במקרה הזה צבע כתום, שהיא הננס הלבן, ואנחנו רואים צורות מרהיבות פה. יש חלק פנימי שהוא מורכב מ... שתיים או שלוש טבעות, ואנחנו רואים את החלק החיצוני מאוד שהוא בצבע ירוק, שהוא פחות או יותר בצורה כדורית, אבל בנוי מהרבה אזורים צפופים יותר וצפופים פחות. עוד דוגמאות של ערפיליות פלנטריות. בצד שמאל למעלה אנחנו רואים ערפילית עם שני סילוני הגז שלה שנפלטו. פה רואים בבירור את סילוני הגז, כל סילון מסתיים בסוף בנקודה צפופה יותר, כי הוא מתנגש בגז מסביב. צד שמאל למטה אנחנו רואים ערפילית אליפטית.
יש לה צורה אליפטית. אותו, בנקודה במרכז, זה אננס הלבן. צד ימין, אנחנו רואים סוג נוסף של ערפילית אליפטית, ואני מדגיש עוד פעם, כי זה מטעה, הצבעים לא אמיתיים. כל התמונות האלו צולמו על ידי טלסקופ החלל על שם הבל, ושם ניתן למצוא עוד הרבה תמונות מרהיבות. הערפיליות הקודמות היו אליפטיות פחות או יותר. פה אנחנו רואים ערפיליות שנקראות ביפולריות או דו-קוטביות, כי הם מכילים ממש שני אזורים מנוגדים בשני הצדדים. אנחנו רואים פה בצד ימין מין ערפילית שנראית כמו שעון חול. בצד שמאל כנל, צורות מרהיבות של ערפיליות פלנטריות. עוד פעם, זה לא יכול להיות שכוכב כדורי יצר את הצורות האלו. צריך להיות פה מנגנון נוסף שיקח את הרוח מהכוכב שיצר את הערפילית. בשלב שהכוכב יצר את הערפילית הוא היה ענק אדום גדול מאוד, אבל הוא היה פחות או יותר כדורי. לכן, אילו היה כוכב בודד, הוא היה יוצר ענן גז כדורי. אלא שברוב המקרים, לכוכבים שיוצרים ערפיליות פלנטריות, יש כוכב נוסף שמסתובב סביבם. והכוכב הנוסף הזה הוא שיוצר את הצורות היפות האלו. איך אנחנו יודעים שיש כוכב נוסף? בכל מיני דרכים, אבל בואו נציג דרך אחת. פה אנחנו רואים ערפילית אחת. התמונה הצבעונית בצד ימין היא צילום על ידי טלסקופ החלל. בצד שמאל אנחנו רואים שלוש תמונות שנלקחו בשלושה זמנים שונים. אחת השמאלית ביותר ב-1952, האמצעית ב-1971, ואילו הימינית ב-1989 על ידי טלסקופ החלל. בכל תמונה אנחנו רואים אזור חזק יותר. ב-1952 אתם רואים את הצד ימין מאיר חזק יותר. 1971 באמצע. ואילו ב-1989 האזור שמאיר חזק הוא כבר בצד שמאל. התנועה המחזורית הזאת שהאזור שמאיר חזק נע מסביב, מעיד על כוכב זוגי שמסתובב סביב הננס הלבן, וניתן לחשב את זמן המחזור הוא 120 שנה. כלומר, פה התנועה המחזורית הזאת מעידה שאכן יש זוג כוכבים בפנים. יש ערפיליות פלנטריות אחרות שאנחנו ממש רואים שינוי מחזורי בעוצמת ההארה של הכוכב המרכזי, שנגרם על ידי זה שכוכב משני מסתיר אותו לפעמים. ממש יש לנו עדות להימצאות כוכב נוסף. בציור הסכמטי זה כוכב אחד. אם יש לו כוכב זוגי לידו, בציור זה כוכב שתיים שהוא הרבה יותר קטן, נגיד שהכוכב אחד הוא כבר ענק אדום גדול פי 300 מהשמש, והכוכב השני זה כוכב שהוא עדיין כמו השמש. כוכב אחד מעביר מסה לכוכב שניים, כיוון שכוכב אחד הוא ענק אדום, הוא גדל מאוד, וחלק מהמסה בקצה המעטפת שלו בסופו של דבר נמשך על ידי כבידה, גרביטציה, נמשך יותר חזק לכוכב השני. הוא נופל על הכוכב השני. אבל בגלל שיש לו סיבוב תחילי, הוא לא נופל ישר על הכוכב המשני. הוא יוצר דיסקת גז סביבו, שאנחנו רואים פה בצבע כחול. דיסקת הגז הזאת יוצרת שני סילוני גז. סילון אחד נפלט מעל הדיסקה, סילון אחד מתחת. אין משמעות מעל מתחת, זה רק בציור שלנו ככה. פשוט שני סילונים משני צידי דיסקת הספיחה. גז בדיסקה כל הזמן מתחכך בעצמו ונופל על הכוכב. כשהוא נופל על הכוכב הוא משחרר אנרגיה, חלק מהאנרגיה יוצרת את סילוני הגז. נסכם, הכוכב שיצר את הערפילית פלנטרית גדל מאוד בשלב הסופי שלו, ואם היה לו כוכב זוגי לידו שמסתובב כל הזמן סביבו, הוא היה מעביר אליו חלק מהמסה. חלק מהמסה יוצר את הערפילית, חלק עובר לכוכב הזוגי. המסה שעוברת לכוכב הזוגי יוצרת דיסקת ספיחה, הדיסקה הזאת היא יצור שטוח שמסתובב סביב הכוכב המשני, ובשני הצדדים שלו פולט שני סילוני גז. נעבור לכוכבים כבדים עכשיו. כוכבים כבדים פי 8 או יותר מהשמש, בדרך, לא ידוע בדיוק, אבל בערך פי 8, נאמר פי 10 או יותר מהשמש, הטמפרטורה שלהם בליבה הרבה יותר גבוהה. לכן, בעוד שהשמש הופכת מימן להליום, והליום לפחמן וחמצן, כוכבים כבדים יותר, שבהם הטמפרטורה בליבה הרבה יותר גבוהה, ממשיכים בתהליכים. ריאקציות גרעיניות נוספות הופכות את הפחמן והחמצן ליסודות נוספים, כמו מגנזיום, ניאון, סיליקון, ברזל ועוד הרבה יסודות אחרים. הנה ככן אנחנו רואים שכל היסודות שאנחנו מכירים נוצרו בכוכבים.
הרבה יסודות כבדים, כמו כספית, אורניום, שהם יסודות כבדים, נוצרו בכוכבים כבדים מאוד. גם ברזל כך, ברזל נוצר בכוכבים כבדים. אלא שאחרי שנוצר ברזל בליבה, הכוכב לא יכול יותר להפיק אנרגיה גרעינית. ברזל יש לו את הגרעין היציב ביותר. כשגרעין ברזל נוצר, קשה מאוד להזיז אותו משם. לא ניתן יותר להפיק אנרגיה. זה מסביר למה יש לנו הרבה מאוד ברזל בכדור הארץ. ברזל פשוט נוצר בכמויות גדולות, בכוכבים, כוכבים כבדים, לא כוכבים כמו השמש. אז כוכב כבד כמו השמש יצר הרבה ברזל בליבה. מה קורה עכשיו? הוא לא מסוגל יותר להפיק אנרגיה. הוא לא מסוגל לייצר חום בפנים. אותו חום נחוץ על מנת לעמוד בפני הלחץ של הכוכב. כי אם נתאר כוכב, יש שני כוחות נגדיים. כוח הכבידה, גרביטציה, רוצה כל הזמן לכווץ את הכוכב. הלחץ הפנימי שנובע מצפיפות גבוהה וטמפרטורה גבוהה, מאזן את הכבידה. והחום נוצר כל הזמן בתהליכים גרעיניים. אלא שכוכב כבד יותר מהשמש, פי 10 או יותר כבד יותר מהשמש, ברגע שנוצר ברזל, הגרביטציה שלו חזקה מאוד, והברזל לא מסוגל יותר להפיק אנרגיה גרעינית. הוא לא מסוגל לחמם יותר את הליבה וליצור לחץ נגדי לגרביטציה. בשלב הזה מה שקורה, החלק הפנימי של הכוכב פשוט קורס פנימה. הכבידה מנצחת את הלחץ והחלק הפנימי של הליבה קורס פנימה. הוא קורס פנימה והוא נעצר רק שהוא בגודל של 10 קילומטר. המסה שלו לעומת זאת היא פעם וחצי מסות שמש. כלומר אנחנו לקחנו גוף שהוא כבד פי 1.5 מהשמש ודחסנו אותו לגודל של 10 קילומטר. כל סמק של חומר כזה, מסתו היא מיליארד טון. סמק מים אחד זה גרם אחד. סמק של חומר בכוכב ניוטונים הוא מיליארד טון. צפיפות אדירה. בשלב הזה גם, מה שנשאר לנו זה לא יסודות, זה לא גרעינים, זה לא אלקטרונים, אלו ניוטרונים. כל הכוכב כולו עשוי ניוטרונים. בשקופית הבאה אנחנו רואים כוכב כזה שהתפוצץ, כי בשלב שהליבה קורסת פנימה, משתחררת אנרגיה עצומה, והאנרגיה הזאת חלקה הולך להעיף את מעטפת הכוכב במהירויות של אלפי קילומטרים לשנייה. מה שנשאר לנו פה זה כוכב ניוטונים קטן מאוד, ומעטפת שמתרחקת באלפי קילומטרים לשנייה. החומר הזה של המעטפת שמתפשט, הוא מתנגש בגז שנמצא סביב הכוכב. תמיד יש גז בין כוכבים, ובהתנגשות הזאת האנרגיה של התנועה הופכת לחום. בחום של מיליוני מעלות. גז במיליוני מעלות, לא רואים אותו בתחום הנראה. רואים אותו על ידי קרינת X. בשקופית הזאת אנחנו רואים דוגמה לכוכב שהתפוצץ. כוכב כזה שמתפוצץ נקרא סופרנובה. נובה זה כוכב חדש, סופרנובה זה כוכב חדש שמאיר חזק מאוד. בדוגמה הספציפית הזאת, המסוימת הזאת, זה נקרא קסיופיה A. המרחק של אותו כוכב שהתפוצץ הוא 11,000 שנות אור, והוא בגלקסיה שלנו. הגודל שלו הוא 10 שנות אור. בצד ימין יש תמונה של שני טלסקופים שפעילים היום, הם נשלחו לחלל שניהם לפני בערך 7 שנים, ואלו טלסקופים שהם מספקים תמונות מהסוג הזה. כי קרינת X, מה שאנחנו קוראים קרינת רנטגן, קרינת X זה קרינה עם אנרגיה עצומה, אותה קרינה שמשתמשים לעשות לנו צילומי שיניים למשל, נבלעת באטמוספירה, למזלנו, אחרת היה לנגרם לנו הרבה נזק. אבל כאסטרונומים, אנחנו רוצים לצלם כוכבים שפולטים קרינת X, אין לנו ברירה, לא ניתן לצלם את זה מהקרקע, וטלסקופים שמביאים לנו תמונות של גז חם במיליוני מעלות, אנחנו שולחים לחלל. ויש כמה טלסקופים כאלו, אבל שניים הגדולים, מוצלחים מאוד, אלו השניים שאתם רואים בתמונות פה בצד ימין. פה יש לנו את הדוגמה הכי מפורסמת של כוכב שהתפוצץ. זה נקרא ארפילית הסרטן, בגלל הצורה שלו. הפיצוץ הזה תועד על ידי אסטרונומים סינים בשנת 1054. במשך 3 ימים הכוכב הזה שהתפוצץ נראה באור יום. במשך 2 נוספות ראו אותו גם בלילה. מעניין שבאירופה לא תיעדו את הפיצוץ הזה, למרות שבטוח ראו אותו. היום, 1,000 שנים כמעט אחרי, מה שאנחנו רואים זה ככה. בתחום הנראה,
כשאנחנו רואים בצד ימין, אנחנו רואים את ענן הגז, שפעם היה המעטפת של הכוכב הכבד הזה. אבל בזמן הפיצוץ, כל המעטפת נזרקה לחלל. המעטפת הזאת היא חשובה, לא רק שזה צילום יפה. כוכבים כאלו שמתפוצצים זורקים לחלל המון יסודות. המון יסודות שנוצרים בזמן הפיצוץ ונוצרו לפני הפיצוץ. אנחנו רואים פה הרבה מאוד פחמן וחמצן, חנקן, אבל גם הרבה מאוד יסודות כבדים, כמו ברזל, סיליקון ועוד הרבה יסודות כבדים יותר שהזכרתי בעבר, למשל נגיד כספית, אורניום ועוד יסודות כבדים נוספים. לכן הפיצוצים האלו של כוכבים מספקים לנו יסודות חדשים לחלל. כוכבים כאלו שהתפוצצו לפני 6-7 מיליארד שנים, סיפקו את היסודות הכבדים לענן גז, אותו ענן גז שממנו נוצרה מערכת השמש. כלומר, היסודות העיקריים בכדור הארץ, שהם סיליקון, חמצן, ברזל, מגנזיום, כולם, וגם היסודות שמרכיבים אותנו, היו פעם חלק מכוכב שהתפוצץ. נחזור לתמונה שאנחנו רואים פה את ערפילית הסרטן. אז בתחום הנראה רואים ענן גז, שפעם היה מעטפת הכוכב, והוא נזרק בפיצוץ. תזכרו, בפיצוץ הייתה לנו ליבה שעשויה בעיקר ברזל, שלא יכלה יותר לספק ריאקציה גרעינית, ולכן לא יכלה לספק לחץ נגדי לכבידה. הכבידה גרמה לחלק הפנימי של הליבה להתכווץ וליצור כוכב ניוטרונים. האלקטרונים פשוט התחברו עם הפרוטונים, וכל אלקטרון שהתחבר עם פרוטון נתן לנו ניוטרון. בתמונה בצד שמאל אנחנו רואים עוד פעם תמונה בקרינת X שצומה על ידי אחד משני הטלסקופים שראינו קודם. בפנים הנקודה שהחץ מצביע עליה זה כוכב הניוטרונים. הוא הרבה יותר קטן מהנקודה הזאת. פשוט האור ממנו, בדוגמה הזאת, קרינת X, פשוט גורם למצלמה או למערכת האלקטרונית להאיר גם סביב הנקודה. אנחנו רואים גם פה ענן גז דליל מאוד שמאיר בקרינת X, שנובע מכוכב הניוטרונים הזה. כוכב הניוטרונים הזה, יש לו שדה מגנטי חזק ביותר, והוא מסתובב סביב עצמו במהירות עצומה. הדבר הזה גורם לשחרור אנרגיה לסביבה. פשוט הכוכב ניוטרונים משחרר מקרינה וגם אלקטרונים במהירויות עצומות, והקרינה והאלקטרונים זה ענן גז שאנחנו רואים סביב כוכב הניוטרונים. התמונה בצד שמאל היא עוד פעם בתחום קרינת ה-X, והתמונה בצד ימין היא בתחום הנראה. ופה אנחנו פשוט רואים תמונה יפה מאוד, שדבר כוכב כבד של מהשמש, שהסתיים בפיצוץ שתועד בשנת 1054. יש לנו פה היסטוריה שלמה בתמונה הזאת. התמונה הבאה שאנחנו רואים היא תמונה של סופרנובה שראינו בשנת 1987, לא בגלקסיה שלנו, אלא בגלקסיה סמוכה, שנקראת ענן מגלן הגדול. הכוכב עצמו שהתפוצץ נראה בצד ימין, זה הנקודה האדומה במרכז. הטבעת החזקה סביב הנקודה במרכז, וגז שנפלט על ידי הכוכב הרבה לפני שהוא התפוצץ, בערך 20,000 שנה לפני שהוא התפוצץ. רואים פה גם, קצת חלש, שתי טבעות גדולות יותר, שנפלטו גם הן באותה תקופה של 20,000 שנה לפני הפיצוץ. הסופרנובה הזאת הייתה חשובה, כי זאת הסופרנובה הכי קרובה לכדור הארץ, מאז שאנחנו יש לנו טלסקופים מודרניים. התמונה בצד ימין צולמה על ידי טלסקופ החלל על שם האבל, שזה בתחום הנראה, והתמונה הזאת היא מאוד מפורסמת, כי היא סיפקה לנו המון אינפורמציה על כוכבים מתפוצצים. בכוכב הזה שהתפוצץ, אנחנו צילמנו אותו גם לפני הפיצוץ. אגב, כתוב פה סופרנובה 1987A, זה בגלל שגילינו את הפיצוץ ב-1987A, כלומר הפיצוץ מבחינתנו היה ב-1987. הפיצוץ עצמו התרחש במרחק של 150 אלף שנות אור. לכן בפועל, הפיצוץ היה לפני 150 אלף שנים. האור הגיע אלינו רק ב-1987. ואנחנו מכירים את הכוכב עוד לפני שהוא התפוצץ, ואנחנו יודעים שהוא היה כבד פי 15 מהשמש. הטבעות היפות שאתם רואים סביבו, זה כנראה שהיה לו בן זוג לפני הפיצוץ. כמו שראינו בערפיליות פלנטריות, אם יש כוכב זוגי, הוא גורם לזה שענן גז יהיה בצורה לא כדורית, אלא בצורה דו-קוטבית או אליפטית.
אני חוזר ואומר, זה חשוב. הכוכב עצמו שהתפוצץ זרק את המעטפת שלו, אבל זה רק הנקודה האדומה הקטנה בפנים. הטבעת החזקה ושתי הטבעות החלשות, אלו צורות שנוצרו על ידי גז שנפלט מהכוכב לפני שהוא התפוצץ. אני אסכם את הדיון הזה רק בשאלות פתוחות. שלא תחשבו שהכל ידוע, יש לנו כמה שאלות פתוחות שעוד לא פתורות, יש הרבה. אני רק אתן לכם כמה שאלות שאין לנו עליהן תשובה בעניין של התפתחות כוכבים. שאלה ראשונה מתקשרת עוד לדיון קודם על השמש. לא ברור לנו לגמרי כיצד השמש מגבירה את השדה המגנטי שלה. ראינו שלשמש יש פעילות מגנטית ענפה, לא ברור לגמרי איך בדיוק היא עושה את זה. יש לפעילות המגנטית של השמש יש גם השפעה על מזג האוויר של כדור הארץ, אבל לא נדון בזה היום. שאלה שנייה שלא ברורה עד הסוף, כיצד מעוצבות הצורות של הפעילויות פלנטריות? כי אנחנו ראינו שהצורות הן לא כדוריות. שאלה נוספת שלא ברורה, בדיוק איך סופרנובה שמתפוצצת זורקת את המעטפת. אמרתי לכם, הליבה קורסת ומשחררת הרבה אנרגיה. אבל איך בדיוק זה קורה, זה לא ברור. ולפעמים בפיצוצים של סופרנובה נוצרים חורים שחורים. אבל גם זה לא כל כך ברור, ועל זה בפעם הבאה.